עמוס הנביא אומר, הנה עיני השם אלוקים בממלכה החטאה והשמדתי אותה מעל פני האדמה, אפס כי לא אשמד את בית יעקב נאום השם. אין ממלכה חטאה יותר גדולה מהציונות. נטורי קרתא זה מילה בארמית שאומרת שומרי העיר. כמובן אנחנו לא שומרים עם נשק, אבל אנחנו שומרים את העיר מפני השפעת הציונות שלא תחדור ליהדות. זו באמת תנועה אידיאולוגית, למעשה כל מי שמתנגד לציונות נכלל בקטגוריה של נטורי קרתא. התנועה בעצם נוסדה בעיקר ללחום נגד הרעיון הציוני. זה נוסד ב-1935, אחרי הרצח שהציונים ביצעו בפרופסור יעקב דהאן. הוא היה יהודי מתבולל וחזר לשורשים כשהוא הגיע לארץ. הוא התחבר עם הרב זוננפלד והוא הכיר הרבה שפות, והוא התחיל לעזור בעניין ההתנגדותי של החרדים האורתודוקסים נגד התנועה הציונית. בסופו של דבר שהציונים ראו שבאמת הוא מצליח בדרכים שלו כדי למנוע באמת את הצהרת בלפור, הם החליטו שצריכים להוריד אותו מהמפה ורצחו אותו נפש ליד בית חולים שערי צדק הישן בירושלים, וזה היה הרצח הפוליטי הראשון בארץ. בשנים שאחרי זה התייסדה חברת החיים, שזה באמת המשיכה את המלחמה נגד הציונות, וכמה שנים אחרי זה, זה נהפך להיות נטורי קרתא. אנחנו בעצם רוצים להגיע לכל יעד אפשרי, להסביר שהציונות איננה מייצגת את העם היהודי. הציונות בעצם, הרעיון הציוני בעצם בא להגיד שצריך להמיר את העם היהודי, להפוך אותו מעם יהודי נאמן לתורה ולמצוות שהשם ציווה, ולהיות עם ככל הגויים. בעצם הציונות זאת הכחשת השורשים של העם היהודי. ההתאמה לדברים מסוימים לדת היהודית איננה אומרת שהם לא מתכחשים לדת היהודית. זה רק כדי לעשות צביון יהודי למדינה הציונית ולא מעבר לזה. לפני הציונות הקרבה והאחווה והשכנות הטובה היה מצוינים להפליא. יהודי ליד מוסלמי גרו בשכנות. יותר מזה, כשרצו בייביסיטר לילדים, שמו אותם בבית של המוסלמי. העסקים וכל הדברים האלו היה משהו מפליא. זאת אומרת, לא היה בעיה של שנאת יהודים בכלל. הציונות גרמה לשנאת היהודים הגואה היום בעולם המוסלמי כולו נגד יהודים, בגלל פשעי המלחמה הציונים שביצעו בעם הפלסטיני. כמו שכתוב בתורה בחומש בראשית, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. התורה מתנגדת נחרצות לרצח. הציונים מבצעים רצח לשם רצח. בעם הפלסטיני כבר 62 שנה, כמו שאמרתי, והתורה מתנגדת לזה, ואנחנו מביאים את ההתנגדות הנחרצת של היהדות נגד המהלכים האלו. שזה בלתי אפשרי לקחת עם שלם ולדכא אותו ולהשתלט עליו בכוח. הארץ הזאת שייכת לפלסטינאים, ואנחנו לא אוחזים מהשיטה הזאת של שני מדינות לשני עמים. זה צריכה להיות מדינה אחת פלסטינאית לשני העמים גם יחד. אנחנו מחכים ליום שכולנו ניגאל מהכיבוש הציוני וכולנו נוכל להשתחרר מהכבלים שלהם שהשתלטו עלינו בכוח הזרוע, ולראות את הממשלה הפלסטינאית מצליחה על כל השטח לקבל את השליטה, ואז יהיה לעם היהודי שלום.